מעט מאוד משותף בין דאצ'יה דאסטר לסוזוקי ג'ימני. למעשה, הקשר היחיד ביניהם הוא היותם רכבי ההנאה הכפולה הזולים בישראל, דבר שמבטיח יכולת שטח בתג מחיר דומה למשפחתית ממוצעת. הצבנו אותם למבחן השוואתי ראשון. שלא במפתיע, לדאסטר תא נוסעים שימושי, מרווח ואיכותי יותר. הג'ימני מוגבל מבחינה זו. בגלל מרכב שלוש דלתות, תא מטען צנוע, וגם המושבים בו פשוטים עם נוחות בינונית. גם על הכביש, היתרון הוא של הדאסטר, עם נוחות נסיעה והתנהגות טובות משמעותית. הג'ימני, לעומתו, קופצני, רועש וסובל מיכולת דינמית נמוכה. בשטח זה סיפור אחר לגמרי. הדאסטר מצויד אמנם במערכת הנאה יעילה שמאפשרת לו בידיים הנכונות להתמודד עם אתגרי אווירות מסוימים, אבל לא מעבר לכך. פלטפורמה של מכונית נוסעים מגבילה אותו, ואם תתעקשו, חשבון התיקונים במוסך עלול להיות גבוה מהמתוכנן. הג'ימני מוכיח שבשטח אין תחליף למכלולים חסונים כמו שלדת סולם, סרנים חיים המאפשרים מהלך מתלה ארוך והילוך כוח עמידי. עם קטעי האווירות שהצבנו בפניו, הוא התמודד בקלות וביקש אפילו עוד. בשורה התחתונה, הדאסטר הוא הרכב השלם יותר, שימושי כרכב משפחתי ובעל איכויות נסיעה גבוהות יותר. אלא שלמרות יכולת שטח גבוהה ביחס לרכב פנאי, הוא עדיין מוגבל מבחינה זו. ג'ימני זכאי להגדרה רכב שטח אמיתי, כזה שמסוגל לצלוח כל מסלול שטח. הוא לא מתאים לכל אחד, מוגבל מבחינת שימושיות ונחות באיכויות הנסיעה על הכביש. אבל מי שרוצה רכב שטח שמתאים במגבלות גם לשימוש יומיומי, מדובר באופציה היחידה בסביבת מחיר זו. לכן, הוא גם המנצח במבחן זה.